אז הכותרת של ההרצאה שלי היום, שבאמת מבוססת על הספר החדש שלי, ששמו זיגמונד פרויד ומרגרטה צונקה, מקרה של הומוסקסואליות באישה בווינה המודרנית, 1920. אז בואו נתחיל. 85 שנה חלפו בעצם מאז מותו של זיגמונד פרויד, אבל ההשפעה של הרעיונות שלו ודרכי החשיבה שלו על הנפש המודרנית, או מה שאנחנו מגדירים הנפש המודרנית, היא עדיין רבה ואף מפתיעה. הדבר נכון במיוחד בכל הקשור בדיון במיניות ובלהט"ביות. ואכן, כתביו של פרויד לגבי הומוסקסואליות גברית תוארו הרבה פעמים כפורצי דרך. אבל למרות חשיבותם, כתביו על הומוסקסואליות נשית נדחקו לשוליים ובקושי זכו להתייחסות מחקרית, ולכן אני רוצה להתרכז בהם היום. סיבה אחת להתעלמות המחקרית הזאת נוגעת בעצם לחידוש מרכזי בשיטת העבודה של פרויד עצמו, זאת של תיאורי מקרה, case studies. בתיאורי המקרה האלה שהוא כתב, פרויד מנתח ומפרש את קורות מטופליו כדי לחתור לעקרונות פסיכולוגיים כלליים, וגם קצת כדי ללמד את הקוראים שלו איך לחשוב בצורה פסיכואנליטית. ותיאורי המקרים האלה הם באמת בין הפרסומים הנודעים והמחקרים ביותר של פרויד. בדרך כלל המחקר מתעכב, וגם הדמות הפופולרית למעשה, מתעכבים על 5 תיאורי מקרים קנוניים. המקרה של דורה, המקרה של הנס הקטן, תמונה של דורה פה והנס הקטן, המקרה של איש העכברושים, דוקטור שרייבר ואיש הזאבים. והיום אני רוצה לדבר על מקרה נוסף שמוזנח וחסר מהרשימה הזאת, והוא בעצם המקרה השישי והאחרון שפרויד ניתח ב-1920, ובניגוד ל5 המקרים האלה שהם הרבה יותר מפורסמים, פרויד לא נתן למטופלת השישית שם חריג או ממורבול, כמו איש העכברושים, הוא פשוט מכנה אותה הנערה, קצת פחות, כן? וככה המקרה השישי הזה, שבעצם מוקדש להומוסקסואליות נשית, הושמט וזכה לתשומת לב מועטה על ידי היסטוריונים והיסטוריוניות, על ידי חוקרי פסיכולוגיה וחוקרי וחוקרות מגדר. והחשיבות של המקרה הזה היא דווקא רבה, כי הטיפול בין 4 החודשים באישה צעירה שהתאהבה באישה אחרת מבוגרת ממנה ב10 שנים, זה היה בעצם המקרה המפורש היחידי של הומוסקסואליות נשית שפרויד ניתח. זהותה ההיסטורית של המטופלת נותרה עלומה עד לאחרונה, וביוגרפיה פופולרית שתורגמה מגרמנית לאנגלית בעצם חושף את השם שלה ב-1919. היא חושף את השם שלה כמרגרטה צונקה, ואחרי נישואיה... 2019. 2019. כן, ב-2019, מה אמרתי? סליחה, ב-2019. ואחרי נישואיה שמה היה גם טרטנג, והיא הייתה ידועה גם בחוג חבריה כגרטל. פה היא בערך בגיל 19, בערך בזמן, בדיוק לפני שנפגשת עם פרויד. גרטל, האישה הצעירה הזאת, נולדה ב-1900 בגליציה, והלכה לעולמה בווינה ב-1999. והיא עושה זאת אחרי שהיא השלימה בעצם מסע חיים חובק עולם. אבל אם זאת מה שנתרכז בו היום, ומוקד העניין שלנו זה בעצם הנעורים שלה, שהתרחשו על רקע וינה המודרנית של תחילת המאה ה-20, ובה נרקם סיפור האהבה של צונקה, שהייתה ביתם של תעשייני נפט יהודים נבורישים, היינו מכנים אותם עליה היום, לבין אריסטוקרטית פרוסית נהנתנית, לא יהודיה, שירדה מנכסיה. בספר שלי ובהרצאה שלי, המטרה שלי זה לחקור ולמקם את המפגש הזה בין פרויד למטופלת המיוחדת הזאת. בעצם למקם אותם בהקשר רחב ככל הניתן, הקשר של היסטוריה של מדע ורפואה, הקשר של היסטוריה של איור, היסטוריה של מגדר והיסטוריה פוליטית ותרבותית. כי ההשקפות של פרויד עצמו על מיניות היו חדורות ברעיונות אנטישמיים והומופוביים של אותה תקופה, מה שאכן היו גם שלה, ומי הושפעה מהרעיונות האלה, ועם זאת כל אחד מהם מפתח בעצם תשובות אחרות לאתגרים שהציבו החיים בווינה.
סיפור חייה של צונקה, שוב, הוא משתרע בעצם על רוב המאה ה-20, נכון? נולדה ב-1999. והסיפור חיים שלה נוגע בתמות מרכזיות רבות של העבר המגדרי והיהודי באירופה. אבל שוב, למרות זאת, היא לא זוכה לתשומת לב לה, היא ראויה מידי חוקרים. ואני אגיד משהו ככה באופן כללי, שהיסטוריונים של המיניות ולהט"ביות עוסקים בדרך כלל באופן קצת חסר פרופורציה בגברים והרבה פחות בנשים. וכנגד ההיסטוריוגרפיה הקיימת, אני ארצה להתמקד היום בנשים ובהקשר ההיסטורי לפועלם, ולהזכיר שנכון, יש לנו בעצם הרבה סיבות להזנחה של נשים בהיסטוריה הלהט"בית. וחלק מהם זה הקשיים במציאת מקורות היסטוריים. כי המחקרים בדרך כלל של ההיסטוריה הלהט"בית מסתמכים בדרך כלל על מסמכים משפטיים או משטרתיים. נכון? יש אנשים שבכלל נתפסו על ידי המשטרה או מגיעים לבתי המשפט. והמסמכים האלה בדרך כלל עוסקים בגברים ולא בנשים. נכון? כי ברוב אירופה החקיקה היא סביב מעשה סדום או מעשים שמזוהים בייחוד עם הומוסקסואליות גברית, ולכן יותר קל למצוא מקורות על גברים. אבל העבודה שלי היא מקורות מהתחום של היסטוריה של הפסיכולוגיה ומדעי האדם, היסטוריה של ערים וגם גנאולוגיה משפחתית. תנסה לפתוח דרכים חדשות, לחקור את העבר ההיסטורי הלהט"בי ולכלול בו הרבה יותר נשים. אני גם אזכיר, אם הזכרתי את ההיסטוריה של המיניות ולהט"ביות, אני אזכיר גם שהמחקר הפמיניסטי, גם כן באופן מעניין, אולי בניגוד לציפיות, גם כן מזניח את המקרה הזה. והחוקרות הבודדות שאכן התייחסו למאמר הזה של פרויד מ-1920, הם בדרך כלל היו מאוד ביקורתיות, הם ככה דיסמיסיב את המקרה הזה. הן רואות בטקסט הזה בייחוד טקסט שמרני ומיזוגני, שבו פרויד ממקם נשיות כמשנית לגבריות, ובו הוא מתקוטט בעצם עם המטופלת הזאת בדרכים שהובילו לכישלון הטיפול ולסיומו המוקדם. אז המקרה אכן מציב את ההתפתחות המינית הנשית בתוך מודלים אדיפליים ופלוצנטריים. אבל אני רוצה להדגיש לעומת זאת שאם נקרא את הטקסט הזה של פרויד בהקשר של התקופה, בהקשר של כתבים אחרים של פרויד, ובהקשר של כתבים של אנשי רפואה וסקסולוגיה אחרים בתקופה, זאת אומרת, אם נעשה היסטוריזציה של התיאוריה, המקרה הזה מציג בעצם פרויד שהוא הרבה יותר רדיקלי מאשר הפמיניסטיות האלה. חשבו עליו בהקשר ההיסטורי. ולמעשה המקרה הזה של 1920 משמש גם אבן דרך במחשבה של פרויד על הומוסקסואליות בכלל. הוא מוביל אותו לתפיסה אפילו פחות שיפוטית, בוודאי מהשקפות של רבים מבני זמנו. פרויד מתחיל את החיבור בקביעה שהומוסקסואליות אצל נשים, אף שהיא שכיחה לא פחות מאשר אצל גברים, הוא טוען, היא זוכה להתעלמות מידי החוק. ואכן, ברוב הערים באירופה, בתחילת המאה ה-20, רק הומוסקסואליות גברית נתפסת כעבירה פלילית על החוק. אבל, באופן יוצא מן הכלל, זה לא היה המקרה בווינה. שם כן היה ניתן להעמיד נשים, תחת סעיף 129 ב' ו-130 של הקוד הפלילי, ניתן להעמיד אותם לדין. גם נשים וגם גברים. בחלק הראשון של ההרצאה אני אנתח את הטקסט של פרויד, מבחינה היסטורית, ואני רוצה להצביע על הרדיקליות שלו בהקשר של כתבים אחרים בתקופה. ובחלק השני של ההרצאה אני אנסה להצליב את הנרטיב של פרויד עם זה של מרגרטה צונקה, המטופלת גרטר, שהיא בעצם דוחה את השפה המדיקלית, דוחה את השפה של הפסיכואנליזה, והיא חובה אהבה חד מינית, לרוב מחוץ להגדרות המדעיות והרפואיות. ואני אציע שמעבר לכך שהיא הסתמכה על מודלים של אהבה רומנטית הטרוסקסואלית, היא מנצלת ביעילות אפשרויות חדשות שנפתחו גם בפני נשים וגם בפני יהודים עקב האמנסיפציה והמודרניזציה של וינה. באמת וינה, העיר והאדריכלות והתרבות החדשנית שלה, היו סוכן פעיל בהתפתחות של הרומן של הנערה הזאת, אני אקרא לפעמים הנערה כמו פרויד, כבנוח. אז העיר היא סוכן פעיל בהתפתחות בין הרומן של הנערה והאהובה שלה, וכאן אני שואבת מתיאורטיקנים והיסטוריונים של איור ומרחב, שמדגישים שהעיר איננה רק תפאורה, אלא גם שחקן פעיל. זאת אומרת,
העיר והאתרים החדשים שלה הם חלק משמעותי מסיפור האהבה שמתרחש על רקע תקופת מעבר בין ההתפתחויות של שוויון מגדרי ואתני, אבל גם של אנטישמיות מתגברת. ואני אנסה לטעון כי לא רק השיח הרפואי לכן הוא המקור לדרכי הוויה חדשות של נשיות, הומוסקסואליות ויהודיות, אלא גם שינויים בפיתוח העירוני בווינה. זאת אומרת, השדרות הרחבות של העיר, רכבות הטרם, תאי הטלפון הציבוריים, בנייני הדירות החדשניים ובתי הקפה התוססים שבעיר וינה, מאפשרים בעצם לגרטר לחזר אחרי האישה המבוגרת ממנה, להמרות את פי אביה השתלטן, לנווט את המגבלות של זהות יהודית מבחירה או מכפייה, ולהתריס כנגד הרופא המשונה משהו שהוריה שלחו אותה אליו כדי במרכאות לשוב למוטב. אני אנסה גם להראות שצונקה כמטופלת היא לא רק נמענת פסיבית, נכון? לפעמים בהיסטוריה של רפואה מדמיינים את המטופלים כנמענים פסיביים ככה לרעיונות הרפואיים, ופה היא בעצם סובייקט אקטיבי, מחשלת את הפעולות שלה על רקע אותם שינויים עירוניים ופוליטיים, היא לא קונה את מה שפרויד ככה מנסה למכור לה, נקרא לזה כך. אז אני מקווה שהבחינה הזאת של המפגש הפורה הזה בין פרויד וצונקה בשני החלקים של ההרצאה, שמשלבים היסטוריה של הרפואה והמדע, איור, אדריכלות, אמנות, מגדר ופוליטיקה, תספק לנו ככה הבנה יותר ניואנסית של הדרכים בהם תוארה תשוקה חד-מינית, נשית, באותה תקופה. אוקיי, אז בואו נתחיל בחלק הראשון עם פרויד. אז פרויד באמת, פרויד ומה הוא אומר על הומוסקסואליות נשית. פרויד מתחיל את התיאור מקרה, הוא מתאר את הרקע אליו. הוא אומר, המטופלת היא נערה בת 18, יפה ונבונה, בת למשפחה ממעמד חברתי גבוה. היא מדאיגה את ההורים שלה בהרצה המסורה שבה היא פחות או יותר רודפת אחרי אשת חברה מבוגרת ממנה. ההתאהבות הזאת בולעת את כל תחומי העניין שלה, ולמרות הרקע האריסטוקרטי של הגברת שלה, ההורים של הנערה מאמינים שהגברת הזאת היא בעצם לא דבר מעבר לקוקטית, ציטוט, זאת אומרת אישה שמתפרנסת מזנות למעמד הגבוה, זונת צמרת נקרא לזה ככה, אוקיי? הנערה הנלהבת לעומת זאת מנסה לנצל כל הזדמנות להיות עם אהובתה, התנהגות שכללה המתנה של שעות מחוץ לדלת שלה, או בתחנת הרכבת ליד הבית שלה. ובאחת מההזדמנויות, האבא של הנערה רואה את הבת שלו בחברת הגברת, והוא עובר לידם במבט זועף, והתקרית הזאת מובילה לניסיון התאבדות של הבת, שמשליכה את עצמה על פסי הרכבת. היא שורדת את הניסיון התאבדות הזה, הוא לא היה הראשון, הוא לא היה האחרון בחייה, אז היא שורדת את הניסיון התאבדות, ועם ההחלמה שלה היו אליה ההורים שלה, ולא היא שפנו לייעוץ פסיכואנליטי עבורה. אז פרויד מקבל את הנערה לטיפול, מקבל אותה למטופלת, ומתאר את העמדות של ההורים שלה. אז הוא מתאר את האבא, הוא אומר, האבא היה רך החמור סבר. כשנודע לו על הנטיות ההומוסקסואליות של הבת שלו, הוא נמלא זעם. הוא רואה בה מרושעת או מנוונת, ביטוי מדיקלי בתקופה שהוא מאמץ. וההומוסקסואליות שלה מעוררת בו מרירות עמוקה, פרויד אומר, והוא נחוש להילחם בה. איך? או בטיפול, ואם זה לא יצליח, על ידי נישואים להסיע אותה. האמא לעומת זאת היא אישה הרבה יותר צעירה, היא פחות ראתה בזה משהו טרגי שהבת שלה מחזרת אחרי אישה מבוגרת יותר, אבל היא בייחוד כן מודאגת מהפגיעה במוניטין של הנערה, המוניטין החברתי שלה, ובנוסף, האמא שפרויד מתאר אותה כנוירוטית, היא נוקשה באופן כללי ביחס כלפי הבת שלה, אבל היא הייתה נהגה בפינוק יתר כלפי הבנים, יש עוד 3 ילדים, בנים. פרויד קובע שאין שום דבר שנראה יוצא דופן בהיסטוריה ההתפתחותית של הנערה, הוא גם מציין שאין לה טראומות מיניות, וחשוב לו גם לציין שהנערה מעולם לא הייתה נוירוטית. בעצם איך היא נהיית הומוסקסואלית? קורה שינוי קיצוני אצלה בגיל 16, כאשר אמא שלה נכנסת להיריון עם הבן השלישי, ולאחר מכן התשוקה שלה הופכת להומוסקסואלית. ולכן במאמר של פרויד בעצם הוא מנסה להסביר ב-1920 את החידה הזאת של ההומוסקסואליות
של המטופלת הזאת. למעשה המאמר הזה של פרויד מ-1920 הוא טקסט חשוב בהקשר של העבודה הכללית של פרויד על הומוסקסואליות. העמדה הבסיסית של פרויד, שאולי מוכרת לחלקכם, משנת 1905, הייתה שהומוסקסואליות היא קיבעון בשלב מוקדם יותר של ההתפתחות המינית, שבדרך כלל הסתיימה בהטרוסקסואליות. וכן אליבא דפרויד, כל בני האדם מתחילים מנטייה דו-מינית מולדת, אף אחד לא מסביר למה זה מולד דו-מיני, כולם דו-מיניים. כל בני האדם מתחילים מנטייה דו-מינית מולדת ומשמרים שאריות של תשוקה הומוסקסואלית, גם אם בסופו של דבר הם הופכים להטרוסקסואליים. זאת אומרת, לפי פרויד, אדם לא נהפך להומוסקסואל, אלא למעשה נשאר הומוסקסואל. כפי שהוא היה בשלב המוקדם יותר. פרויד משתמש במילה היפוך, או באנגלית inversion, היפוך עבור הומוסקסואליות, ולא במילה סטייה, perversion. עבור פרויד, הומוסקסואליות היא היפוך מכיוון שהיא מהווה הטיה לגבי בחירת האובייקט המיני. והוא שואל את הביטוי המדיקלי של היפוך, או שוב inversion, אינברסיה, מסקסולוגים מפורסמים בתקופה, כגון ריצ'רד וון קרף אבין והבלוק אליס, כדי לרמוז להיפוך ביולוגי בין המינים. בסדר? הם מדברים על היפוך ביולוגי, אבל פרויד לעומתם מדבר במקום זאת על היפוך נפשי או מנטלי או התנהגותי. זאת אומרת, הוא מערער ישירות על ההגמוניה של התיאוריות המולדות האלה של הסקסולוגים לגבי הומוסקסואליות. הוא מערער גם על תיאוריות של ניוון או דגנרציה שהיו פופולריות בתקופה בווינה. ב-1935 הוא אפילו כותב במכתב מפורסם לאמא מודאגת מההומוסקסואליות של בנה, אמא שממוקם בארצות הברית, הוא כותב הומוסקסואליות היא לבטח איננה יתרון, אבל אין להתבייש בה או לסווגה כמחלה. הוא גם מוסיף זה יהיה אכזרי וחסר צדק לשפוט הומוסקסואליות כפשע. אז בעצם אפשר לראות איך פרויד ראה בהומוסקסואלים שונים, אבל הוא לא ראה בהם כחולים וכזקוקים לטיפול, או כחוטאים או כפושעים, תפיסות אחרות שקיימות בתקופה. ואז אפשר להסתכל ככה על הטקסט מ-1920 כאיזושהי חוליה חסרה שככה הוזנחה בשינוי הזה אצלו, חוליה שמקשרת בין ההשערות שלו מ-1905, ואולי המכתב המפורסם הזה ככה מ-1935. ההסבר הראשון של פרויד ב-1920 לבחירה ההומוסקסואלית של הנערה, בחירה לא מודעת של הנערה, היא שהמאוהבות בגברת הייתה תחליף לאהבת אם, וחיפוש אחרי אימא טובה יותר. ולכן ראינו שהאימא שלה לא התייחסה אליה מי או לימה, יותר חיבבה את האחים. אז לנערה לכאורה אין סיבה לחוש חיבה יתרה לאימא. והאימא שהיא עדיין צעירה גם רואה בבת שלה מתחרה מינית. זה נראה כאילו הגיוני שיש לה כמיהה אולי לאימא יותר טובה באהובה הזאת. אבל פרויד מתעקש שהשינוי אצל הנערה לעבר הומוסקסואליות אירע לא בגלל זה, אלא בגלל הלידה של האח הקטן שלה. כי אם הלידה של האח על ידי היריבה שלה, האימא, בתוך הדרמה המשפחתית, הנערה הזאת בעצם מחליטה להתרחק מגברים, להתרחק מאבא שלה ולהתרחק מהתפקיד הנשי, ולהתרחק גם מאיזשהו רצון להיריון שלפני זה היה קיים אצלה. ולמעשה פרויד אומר, וזה ציטוט, היא הפכה כביכול לגבר. זאת אומרת, בבחירה המינית שלה ובהתנהגות שלה כלפי האהובה שלה, היא מבחינתו הופכת לגבר. אז לכן כאן אנחנו יכולים לראות את מה שנראה כמו ההיגיון השמרני יותר של המאמר הזה, שמזהה בין אקטיביות בעולם, פעולה אקטיבית בעולם, להיות מאוהבת או לחזר החמישי, וגבריות. אבל אני רוצה לטעון שאין עלינו להחמיץ את ההיבטים היותר רדיקליים, ההיסטוריים שלו, של הטקסט הזה, בזה שהוא מקבל את האהבה של הנערה, לא כחולה, אלא כאמיתית ואותנטית. פרויד כל הזמן, זה נכון שהוא מחבר בין הומוסקסואליות נשית לגבריות הטרוסקסואליות. ולמעשה הוא מתאר את ההתנהגות של הנערה כלפי הגברת שלה כאופיינית היסטורית לסגנון גברי של אהבה רומנטית. למשל, הנערה עולה לרגל למקומות שבהם מבקרת האהובה שלה,
היא מחרישה לגבי כל הרצונות החושניים הגלויים שלה, היא מקווה לקבל מעט תשומת לב, אבל לא להזכיר שהיא רוצה יותר מזה. בקיצור, היא מנהגת כמו ג'נטלמן מהמעמד הגבוה של וינה. אז פרויד מוסיף ואומר שמילדותה המוקדמת הייתה לנערה מה שהוא מכנה תסביך גבריות, זה ביטוי שהוא שואל מפסיכואנליטיקן הולנדי, והוא כותב, בהיותה מלאת חיים, חובבת מריבות ומסרבת להסתופף בצל אחיה הגדול ממנה, מאז אותה בדיקה של אברי מין, של האח שלה, היא פיתחה קנאת פין חזקה. נערה זאת הייתה למעשה פמיניסטית. היא מצאה כי אין זה צודק שנערות לא תהננה מאותן חירויות המוקנות לנערים, ובכלל נאבקה נגד קיפוחה של האישה. שוב, פרויד כאילו, זה נראה טקסט שמרני, הוא מחבר בין פמיניזם לגבריות, חיבור שהיה נפוץ בקרב רופאים אחרים שכתבו נגד נשים מהדור הראשון והשני להשכלה הגבוהה, והרופאים האלה בדרך כלל נהנים לעשות פתולוגיזציה של הרצון של אנשים לזכויות או לעצמאות, ולתאר את הרצון הזה כגברי וכסוטה. אבל בניגוד אליהם, פרויד משתמש בכינוי הזה, בביטוי הזה, תסביך גבריות, בצורה הרבה יותר ניטרלית. והתיאוריה שלו לא מבזה כלפי ההומוסקסואליות שלה או כלפי הפמיניזם שלה, וגם בזה הוא בעצם יותר רדיקלי מהסקסולוגים. אז בואו נגיד עוד טיפה על הקשר הזה בין פרויד לסקסולוגים, כי אכן ההשקפות של פרויד לגבי הומוסקסואליות כעיכוב התפתחותי הן שונות מהרעיונות המקובלים בקרב סקסולוגים מובילים, כמו הזכרנו את השמות שלהם, אז בואו נראה אותם, קראפט אבינג ואבלוק אליס, ולמרות שכמו הסקסולוגים הוא מחבר בין הומוסקסואליות נשית לגבריות, הוא רואה בגבריות גישה פסיכולוגית ולא כזאת שמעוגנת בביולוגיה. רוב הסקסולוגים ציפו שהומוסקסואלים מוחלטים יהיו בעלי מאפיינים גופניים של המין השני. אבל פרויד לעומת זאת דוחה את התפיסה הזאת. הוא אומר, נכון, הנערה קצת גבוהה ואולי, אבל זה רנדומלי, זה לא מדעי, אני לא מחפש את המאפיינים גופניים של המין השני. קצת גבוהה כמו אביה, בסדר. בנוסף, קראפט אבינג ואליס מסווגים מקרים של הומוסקסואליות כמולדת וכנרכשת. ועוד פרויד האמין באופן הרבה יותר רדיקלי מהם שהשאלה הזאת היא בעצם הכרה ובלתי הולמת, הוא רוצה להזיר אותה הצידה. במאמר מוסגר אני כן אגיד, ואפשר להרחיב על זה בשאלות, שהסקסולוגים הם דמויות טיפה יותר מורכבות מכפי שפרויד עצמו הציג אותם, נכון? הוא מציג אותם כאיזשהו ניגוד בינארי לדעות שלו, כי אז הוא יראה עוד יותר רדיקלי ועוד יותר חדשני, וקצת נוהג לעשות את זה. אז הוא מציג אותם טיפה בצורה בינארית מדי אולי לדעות שלו, כדי להראות כמה הוא מהפכני, ואכן חלקם היו בעצם, הם לא היו רק ה-bad guys פה, כלפי האנשים, הם היו בחלקם רפורמטורים מיניים ליברליים יותר ממה שהוא מציג אותם. אבל למרות שיש לנו ספרות רוויזיוניסטית, היסטורית רוויזיוניסטית עליהם, שמציגה אותם בצורה יותר ניואנסית מאשר פרויד הציג אותם, עדיין ניתן לטעון שבשנת 1920 פרויד מציע הבנה בכל זאת חדשה ביסודה של ההיפוך המיני, האינברסיה, על פי מודל התפתחותי שממעיט בשאלה של תורשה, אנטומיה או ניוון. שאלה שסקסולוגים עדיין לא עוזבים אותה, גם שהם נהיים יותר ניואנסים בדעות שלהם. אוקיי, אז בעצם אפשר לשאול, אם זה מה שהוא חושב, אז האם פסיכואנליטיקאים בכלל צריכים לטפל בהומוסקסואליות? ופרויד אומר מ-1905 ואילך שהפסיכואנליזה לא צריכה לטפל בהומוסקסואלים כשלעצמם. אז מה? זה לא בעיה פרסה שהפסיכואנליזה צריכה לטפל בה. אז מה כן התפקיד של הפסיכואנליזה במפגש שלה עם הומוסקסואלים והומוסקסואליות? התשובה שלו היא הרבה יותר מאופקת. התפקיד של הפסיכואנליזה זה רק לחשוף את המנגנונים הנפשיים שהביאו לקביעת בחירת האובייקט המיני כזה או אחר. לכן הוא לא מבטיח להורים שניתן לשנות את הנערה, הוא רק מתחייב ללמוד אותה.
לאחר מכן מוטל על המטופלת לבחור אם לנטוש את הדרך האסורה על ידי החברה או לא. ומכיוון שהנערה לא חשה בשום צורך להשתחרר מההומוסקסואליות שלה, אז פרויד מחליט לסיים את הטיפול מוקדם. הוא כמובן גם מטיל עליה את האשמה לזה, הוא אומר שהיא מוגבלת ביכולתה ליצור העברה חיובית אליו, מושג פסיכואנליטי, כאנליטיקאי גבר הוא ממליץ על ללכת לפגוש אנליטיקאית אישה. אוקיי, אז זה פרויד טיפה בהקשר. אני רוצה לעבור לחלק השני של ההרצאה, ובו אני רוצה להפוך את הכיוון של החקירה ולבחון את הצד השני, את הצד של המטופלת, הצד של הנערה, או האישה הצעירה הזאת, בעצם מרגריטה צונקה או גרטל, שאתם יכולים לראות אותה טיפה יותר מבוגרת פה ב-1922. אז היא בעצם דוחה את השיח המדיקלי של פרויד, היא מסתמכת במקום על המודל של אהבה רומנטית הטרוסקסואלית ועל שינויים פוליטיים, עירוניים ואמנותיים בעיר, והיא שוב מנצלת את מה שנפתח בעיניה בעיר המודרנית כאישה מרקע יהודי בתקופה של דמוקרטיזציה ויותר שוויון לנשים, אבל גם של עלייה של אנטישמיות ובסופו של דבר גם הנאציזם, אנחנו באוסטריה, באימפריה האוסטרו-הונגרית, שתהפוך לאוסטריה. אוקיי, אז המקומות שבהם נפגשו מרגריטה צונקה והאהובה שלה מציעים מהם מבט על וינה המודרנית ועל הריטואלים של העיר הזאת, הריטואלים של המעמד הבינוני והגבוה בעיר הזאת בתחילת המאה ה-20. העיר בעצם משמשת, ככה, מאפשרת באופן פעיל את ההתפתחות של הרומן שלה. אז מרגריטה או גרטל פוגשת לראשונה את האהובה האקסטרווגנטית שלה, שכיום אנחנו יודעים שהשם שלה היה, מוכנים? ברונית ליאוני וון פוטקאמר, שאתם יכולים לראות בתמונה הזאת. מה אתם אומרים? זו אישה מעוגנת, קצת פחות אולי, לא? עמדה מטריסה, משהו, עם המיל פרווה. היא פוגשת אותה באתר הנופש מחוץ לווינה, בקיץ 1917, במהלך מלחמת העולם הראשונה. גרטל עצמה היא בת 17, היא עוקבת אחרי ליאוני המסתורית חזרה לווינה, היא רואה שהיא יורדת בתחנה של החשמלית ליד השוק המרכזי בווינה, ושהיא גרה בלא אחר מאשר אחד הבניינים שנקראים הלינקר וינציילה, זה בניינים מודרניסטיים בעיר, נקודת ציון חשובה בעיר, והבנייני מגורים המפורסמים האלה נבנו על ידי האדריכל המפורסם אוטו וגנר, בעצם דוגמה יוצאת דופן לסגנון הזסציון, הססשן של וינה, זאת אומרת הסגנון של קבוצת הזסציון של אמנים אוסטרים, קבוצה שכללה חלק מהזמן גם את גוסטב קלינט ויוסף הופמן. והאמנים הבדלנים האלה, נכון, סוסשן, בדלנים פורשים, הם רוצים בעצם ליצור אמנות שתאחד אדריכלות ואמנות דקורטיבית, והם רוצים להתקדם מההיסטוריציזם השמרני של האקדמיה הרשמית לאמנויות בווינה. הם מותחים ביקורת על הסגנון הקלאסיסיסטי שיותר שואל מיוון, מרומא, מהברוק גם. הסגנון הזה שמאפיין את המבנים סביב הרינגשטרסה, השדרה הידועה והמרכזית והמעגלית של וינה, שם זה מיזה של וינה. ובמקום זה אוטו וגנר כאדריכל רוצה לפתח אדריכלות מודרנית חדשה שתתאים לדינמיות של זמנו. ולפיכך הבניין בו התגוררה ליאוני היה מאולתר כפי שאתם יכולים לראות, באמת בצורה אקסטרווגנטית, משהו ביחס לבניינים ליד. אנחנו יכולים קצת לראות את הבניין ליד בסגנון יותר קצת קלאסיסיסטי. אז זה בניין מאותר בערכים צבעוניים ובפיסול בברזל יצוק, שווגנר היה חלוץ בו. וכמייצג ביקורת על העולם הישן, הבניין החדשני הזה בעצם מתאים לאורך החיים המודרני, האורבני והליברטני של ליאוני וון פוטקאמר גזרה על עצמה, הן מבחירה והן מצורך פיננסי. תחנת החשמלית בה יורדת גרטל בעודה עוקבת אחרי ליאוני נמצאת ממש ליד הבניין הזה וליד שוק האוכל הלא מקורי הגדול בעיר. וכל פעם שיש לגרטל זמן פנוי, היא גם מחכה לליאוני ליד הבית שלה. היא עושה זאת בנוחות של תא טלפון חדש ומודרני, שמאפשר לה לא למשוך תשומת לב בלתי רצויה. כי אכן, למרות שאנחנו בעידן כבר של צריכה, ונשים הן צרכניות בזירה הציבורית, ועושות קניות ומשוטטות ברחוב בצורה הרבה יותר מבעבר, בגפם, למרות זאת, ולמרות שזה נהיה קצת יותר פעילות מאורגנת, למרות זאת עדיין מקובל לזהות אישה צועדת בגפה עם זנות. אז התא הטלפון הוא בעצם אתר עירוני חדש שמאפשר לה לחכות לאהובה ליאוני.
הברונית הראוותנית הזאת חיה במנאז' א טרואה עם זוג נשוי עשיר שמספק לה את הצרכים שלה. נראה עוד תמונות של הלינקים של הבניינים האלה. גם מבפנים, נכון? זה אחד הבניינים בין הראשונים שיש בו מעלית, גם כן מאותרת כמובן, לא רק סגנון רציונלי קלאסיסיסטי, אלא סגנון מודרניסטי, ויש גם באופן מפורסם בבניין הזה אמבטיה מסרוחית שמייצגת את המודרניות והטוהר וההיגיינה אולי של בעלי הבית. אבל במקרה של ליאוני זה גם מייצג אולי אירוטיות שלה, האפשרות שהיא חיה שם. אוקיי, גרטל עצמה סיימה בדיוק את הלימודי תיכון שלה, ועקב המעמד הגבוה שלה היא לא מחפשת עבודה מחוץ לבית, כמו שיותר ויותר נשים עושות בתקופה הזאת. לכן בעצם זמנה בידה, ואז היא עוקבת אחרי הברונית, תוך שימוש באתרים החדשים של העיר, שמאפשרים לה לברוח מהבית לכמה שעות ללא כל השגחה. אבא של גרטל מבלה את כל הזמן שלו במשרד שלו בעיר, כי הוא עסוק בניהול, היה לו חברת נפט ופרפין, פרפין מוצק בגליציה, הוא בעצם מסייע במאמץ המלחמתי, וככה אין לו זמן להיות עם הבת שלו, לפקח עליה, כמו שהוא נהג לעשות לפני כן. אמא שלה, אמרנו, לא מתעניינת בגרטל, והאח הגדול של גרטל, שנהג לשמור עליה, נמצא עדיין בחזית המלחמה. זאת אומרת, ככה נסיבות של מעמד, מגדר, משפחה ומלחמה, בעצם מותירים אותה להיות חופשית אולי יותר מהרגיל ולשוטט בעיר. בסופו של דבר היא אמיצה מספיק כדי לפנות לברונית ולהגיד לה, אני כאן מחכה לך רק מסיבה אחת, לראות אותך. ואחרי שהן נפגשות, גרטל נוהגת ללוות את הברונית הביתה ולעצור איתה בקפה דובנר, אפילו של הקפה המפורסם הזה, הוא בעצם מפגש פופולרי בתקופה לאמנים, וגרטל שמעולם לא פקדה בית קפה לפני כן, נהנית מהחירות החדשה הזאת של להיות אישה צעירה בבית קפה מודרני, אחד ממוסדות התרבות העירוניים הידועים ביותר של וינה, שבאופן מסורתי היו הנחלה של גברים, וב-1920 כבר משמשים גם נשים, אתם יכולים לראות את זה ככה בתמונה הזו, נכון? יש פה גם אישה שיושבת עם הגברים. גרטל היא גם נהנית לטייל עם האהובה שלה ברחובות, זה שוב פריבילגיה שהעיר מעניקה יותר ויותר לנשים מודרניות. לרוע מזלה של גרטל, המשרד של אבא שלה היה ממוקם גם כן בקרבת מקום. נכון, אני חושבת שהיא מוגנת, היא הולכת לקפה דובנר, רק אמנים, האבא לא הגיע שם, אבל לרוע מזלה האבא כן פוגש אותם ברחוב, כי כל הפרשה מתרחשת בעצם ברדיוס מודרני קטן של 10 דקות הליכה, אם להראות לכם ככה את המפה, נכון? אז יש לנו פה את תחנת רכבת, קטן ברוקנגאסה שהיא ירדה בה, ולינקלוויץ היה השדרה, השוק, הססשן האוס, כן, אז בעצם רדיוס קטן, והמשרד של האבא נמצא פה בערך, הבניינים המודרניסטיים פה, קארפלאץ, עוד כן, אזור בעצם מודרניסטי שעובר שינויים בתוך וינה לפני התקופה הזאת. כשהמלחמה בעצם מסתיים ב-1918, גרטל מוזמנת לדירה של ליאוני, ומכיוון שהיא מחכה מוסכמות של אהבה רומנטית הטרוסקסואלית, אז היא מביאה לה כמובן פרחים ושירים. בתמורה ליאוני מלמדת אותה על מיניות. היא מציגה לגרטל התמימה את הרומן האירוטי הפופולרי דאז, שבוודאי קראתם, נכון? אני צוחקת. זיכרונותיה של יוספינה מוצנבכר, קראתם? לא, לא הפסדתם, לא, זה לא כזה. הספר הזה נכתב אבל כן באופן מעניין על ידי פיליקס זלטן, שהוא הסופר היהודי המפורסם, ספר טיפה יותר מפורסם, במבי, חיים ביער. זלטן היה חלק מתנועת וינה הצעירה שערערה על המוסר המיני בתקופה, והתיאורים המגונים של הפעילות, סליחה, עשיתי פה משהו לא נשמח, סליחה, מה עשיתי? לא. סליחה, פשוט עשיתי טעות באייפד. לא. סליחה לי. טכנולוגיה מפשטת.
סורי, פתאום נפתח לי ניו יורק טיימס. אוקיי. אוקיי, אז אמרנו שהוא מערער ככה ברומן הזה, הם קוראים את הרומן הזה ביחד, ואז סוף סוף גרטל מבינה את אופי ההתנהלות של האהובה שלה עם גברים ועם נשים. אז מי באמת הייתה האהובה הזאת, הגברת האהובה הזאת? בוא נגיד משהו קצת על ליוני וון פוטקאם, פה בעוד תמונה לא הכי מעוגנת בעולם. היא הגיעה לווינה ממינכן ב-1917. שני ההורים שלה הם משפחות אצולה מפרוסיה. היא עצמה נולדה בסוג של טירה הזאת, וזאת האימא שלה. זה הותר בעיתונים כאלה לאריסטוקרטים בישולים, תמונה של האימא ותמונה של האבא. הם בסוף, האבא מאבד את ההון של המשפחה במשבר החקלאות בפרוסיה בסוף המאה ה-19, ובסוף הוא מאבד ממש את רוב הכסף באינפלציה בעקבות מלחמת העולם הראשונה, ואז ההורים מתגרשים ומתחתנים בשנית. זה גם דבר מעניין, זאת האמא החורגת של ליוני, היא לא ממש הסתדרה איתה, והאמא החורגת גם שלחה אותה לאבחן אותה אצל רופא שמאבחן אותה כ-sexually abnormal. אוקיי, אז התוצאה של ההתנהגות של ההורים היא שליוני נותרה בעצם ללא ירושה. אז היא חייבת להתפרנס, והיא בוחרת להתפרנס על ידי זה שהיא מנהלת רומנים בתשלום עם גברים ועם נשים בווינה. אחרי ניסיון התאבדות של גרטל, ההורים שלה מחליטים לשלוח אותה לפרופסור פרויד, ולכן במשך 4 חודשים, כל אחרי צהריים, גרטל נוסעת לבד בתחבורה הציבורית המודרנית, כדי לראות את פרויד, שגר ועובד בצד השני של העיר, בקצה הנגדי של הרינגסטרסה. אז משפחה של גרטל גרה פה, בלנשטרסה, היא בעצם חוצה את העיר מחליפה שתי רכבות, מחליפה פה ופה, ונוסעת לאורך הרינגסטרסה, הסדרה מעגלית, עד שהיא מגיעה לברגאסה 19, לקליניקה של פרויד. אז בעצם המערכת החשמלית הזאת מחברת את שתי הנשים המודרניות, וגם את אחת מהן לפרויד, ומאפשרת להם תנועה על פני המרחב וגם אנונימיות ושחרור זמני מהמעגל המשפחתי. זאת אומרת, הרכבת עוזרת ליצור את האפשרות גם למגע החד-מיני וגם לטיפול העצמאי. בביקור הראשון של גרטל אצל פרויד, היא מדווחת שהיא הייתה כה עצבנית שהיא קרעה ברך ועמדה לנשק את ידו של פרויד לפני שהוא ככה לוקח את היד, וזאת הפעם האחרונה שהיא שומעת אותו מצחקק. מעבר לזה היא מצאה אותו ציטוט רציני ובלתי נגיש לחלוטין, אם כי לא בלתי סימפתטי, ובאופן כללי היא חשבה שהוא היה איש לא מעניין, איש זקן עם זקן לבן מקסים שמפריח השערות שלא יעמדו. היא עיינה או שנאה במיוחד את השטיח הפרסי הנוקשה על הספה של פרויד, היא חשבה שזה כיסוי מאוד לא הולם ומגרד. אבל למרות וחרף ההסתייגויות האלה שלה, השאלות של פרויד כן הובילו אותה לשאול עוד את המשפחה שלה, בייחוד את אמא שלה, לגבי העבר היהודי של המשפחה. וככה דרך הטיפול היא בעצם נחשפת למעבר של המשפחה מגליציה לווינה, ולעלייה שלה למעמד גבוה יותר. ובעצם גם אנחנו, שקוראים את המסמכים, לומדים את העובדה ההיסטורית הדי מכרעת פה, שהמפגשים שלה עם פרויד הם מפגשים בעצם בין מי שנתפסים בתקופה כגבר מרקע יהודי, לבין הומוסקסואלית צעירה מרקע יהודי גם כן, כל זה בהקשר של אמנסיפציה ועלייה של חברה אנטישמית. זאת אומרת, גם בחדר הקליניקה נוכחת בעצם התרבות האנטישמית שבה הם חיו ושכופה עליהם להתמודד עם התפיסות שלה, בין אם הם רוצים ובין אם לא. אז עוד טיפה מידע על הרקע של הנערה. היא נולדה בלמברג, לבוב לוי וכדומה, ב-26 באפריל 1900 להורים ממוצא יהודי. ההורים שמם אירמה וארפד סונקה. אירמה נולדה בווינה, ארפד בבודפסט, תמונות שלהם שהם כבר עשירים יותר, מבורישים יותר, נכון? מבורישים מיטב האופנה והכובעים המודרים. אז האמא זה ארפד, האבא. הם באים ממשפחות עניות ודתיות יהודיות,
ערפד אמרנו יש לו חברת הובלה ואחסון של נפט גולמי ופרפין, הוא עושה הון בגליציה, ואנטישמיות גורמת להם כמו לאחרים בני דורם להתנכר לקהילה היהודית של ההורים שלהם, והם נחושים לכן שהילדים שלהם לא יתפסו כיהודים עניים ממזרח אירופה, מה שמסמל לאנטישמים מחלות וניוון, ולכן הם מחליטים להטביל את הילדים כקתולים, אבל הם עצמם לא הוטבלו, כי ערפד הבטיח לאמא היהודיה שלו שהוא לא יטביל, הוא יישאר יהודי, גם העניין. אוקיי, המעבר של המשפחה לווינה הוא בעצם מהלך נפוץ בקרב יהודים בתקופה, נכון? יש לנו אלפי אנשים שעוזבים את מזרח אירופה, שם מתמודדים גם לפעמים עם אנטישמיות אלימה ופוגרומים, וההגירה הזאת של היהודים לצד עוד מיעוטים, צ'כים זה המיעוט הגדול שמהגר בנוסף ליהודים, לתוך וינה, ההגירה הזאת מגדילה מאוד את האוכלוסייה של וינה, בסופו של דבר בתקופה שאנחנו מדברים עליה, יהודים מהווים 10% מאוכלוסיית וינה, דבר שגם גורם לעלייה של אנטישמיות, במיוחד תחת ראשות העיר של ראש העיר המפורסם קרל וגר, שיש לכם אותו בתמונה, ולהבדיל יש לכם תמונה של תיאודור הרצל, שגם כן מושפע מאנטישמיות וגם כן מנסה לייסד את התנועה הציונית המודרנית, המבקש להקים מולדת לעם היהודי. חלק מהווינאים אכן רואים בהצלחה הכלכלית של יהודים כמו אירמה וערפד כמאיימים על וינה הנוצרית, ולכן המשפחה בדרך כלל לא מדברת על המורשת היהודית שלהם. ובאופן מעניין, גרטל עצמה לא אהבה להחשיב את עצמה יהודיה, דבר שהיא המשיכה לחשוב ככה כל חייה. בניגוד להבטחות שלה, אחרי הפגישות שלה עם פרויד, היא הולכת ישירות לפגוש את ליאוני בעוד בית קפה אחר, קפה הרנוף, גם כן ידוע בקרב הליטרטים בעיר. פנים הקפה תוכנן על ידי אדריכל יהודי שקוראים לו סטיבן פיינס, והוא היה מעצב מבוקש של בתי קולנוע, כמו שאתם יכולים לראות בתמונה, ושל מסעדות חדשות שנבנות בעיר. זאת אומרת, הוא עוזר ביצירת מרחבים ציבוריים חדשים, שבהם גברים ונשים, נוצרים ויהודים, ולפעמים גם מוסלמים, יש 600,000 מוסלמים בווינה, יכולים להתרועע בעצם ביחד. זאת אומרת, בסביבה המודרנית הזאת, עם סגנון הארט נובו שלה, גרטל יכולה לפגוש את ליאוני בקביעות, יחסית מבלי למשוך תשומת לב. הפגישות האלה הן בעצם שמות כמובן ללעג את הטיפול של פרויד וחושפות את זה שגרטל השתמשה במסגרת הזמן של הטיפול, גם לצרכים שלה, לא רק לצרכי הטיפול. והפגישה הזאת עם האהובה שלה בבית הקפה, מיד אחרי המפגש עם פרויד, היא בעצם אידיאלית. נכון, היא לוקחת את החשמלי והיא מחליפה את זה, והולכת לפגוש של פרויד, אף אחד לא יודע איפה היא, אבל אף אחד לא שם לב שהיא מאחרת הביתה קצת, כי היא נפגשה בבית הקפה, שנתן לה ככה מרחב בטוח כאישה להיפגש עם ליאוני. אז אני רוצה קצת לסכם ולהציע מסקנות ולחבר את שני חלקי ההרצאה. אז בעצם המקרה הזה שוב של פרויד הוא נחשב, והרבה פעמים התעלמו ממנו, כי הוא נחשב כחושף פרויד קונבנציונלי, מיזוגני ושמרני. ואכן פרויד היה גם פטרוני ושמרן מגדרי ואיש ויקטוריאני בדעות הקדומות שלו לגבי נשים. אבל הוא היה גם גבר שמוכן לקבל בברכה נשים למקצוע הפסיכואנליזה באופן כללי, וגם מי שהיה מוכן להטיל ספק ולאתגר באופן יסודי את המידות המיניות של הזמן. ולכן ניסיתי בחלק הראשון של ההרצאה להדגיש את ההיבטים היותר רדיקליים של הטקסט הזה, שככה פמיניסטיות ככה נפנפו אותם הצידה, בניגוד לאלה שראו בו טקסט שמרני יותר, הצעתי קריאה היסטורית שלו, כששמים אותו בהקשר, אז באמת המרכיבים הרדיקליים יותר של העבודה ככה עולים וצופים, בייחוד בהשוואה לאנשי רפואה וסקסולוגיה בתקופה. אז הראיתי שפרויד לא ראה בהומוסקסואליות שלה בעיה כשלעצמה, לא התייחס להומוסקסואליות בצורה מבזה, לא ניסה לרפא אותה, לא רואה אותה כחולה, לא רואה אותה כנוירוטית, לא רואה אותה כמנוונת. הוא גם לא רואה את הבסיס של ההומוסקסואליות שלה כמצויה בביולוגיה. באופן מעניין, הטיעון של פרויד פה מקביל בחלקו למה שהוא רצה להאמין לגבי יהדות. כי כדי להתמודד עם הסטיגמה של אנטישמיות וגזענות ופתולוגיה, ולהפוך את הפרוורטי והשולי לנורמלי ואוניברסלי, אפשר לומר שבשבילו גם יהודים וגם הומוסקסואלים היו שונים
אבל הם לא היו חולים או פתולוגיים או מנוונים. זאת אומרת, הוא רוצה לנתב מחדש את השאלה הזאת של טבע מול תרבות של הסקסולוגים ואנשי רפואה אחרים, ולטעון במקום שההומוסקסואליות זו בחירה לא מודעת, שנעשית כחלק מההתפתחות הפסיכוסקסואלית או פסיכומינית בדרכים שאינן שונות מההתפתחות של ההטרוסקסואלית. בגלל כל הסיבות האלה הוא באמת רדיקלי ככה לתקופה שלו. ובחלק השני של ההרצאה ניסיתי לראות איך הטיפול הזה נראה מהעיניים של המטופלת, נכון? של מי שאנחנו יודעים כעת שהיא מרגרטה גרטלסון, עוד תמונה שלה, טיפה יותר מאוחר, תמיד הייתה very stylish woman, לבושה היטב, אפילו שהיא קצת ירדה במעמד ומנושלת. ובחלק הזה שוב ניסיתי למקם את הפרשת האהבה החד-מינית הזאת בתוך התרבות של וינה, מעבר להקשר הרפואי, לא רק ההקשר הרפואי הוא מה שקבע איך אנשים חוו הומוסקסואליות. והעיר והאדריכלות שלה פה מאפשרים לגרטל וליוני את החופש להיפגש ולבקר באתרים החדשים האלה, בבניינים, ברחובות, בבתי הקפה, עיצוב פנים, תאי טלפון, תחבורה ציבורית, כל אלה בעצם הם מהווים רקע מאפשר למערכת היחסים החד-מינית ביניהם. לאורך כל החיים שלה, מרגרטה צונקה, כי יש רעיונות איתה ב-Library of Congress, שנעשו בשנות ה-60-70 כל החיים שלה ראתה את פרויד, היא קוראת לו טיפש עם ראש מלא מחשבות מלאות בדמיון מטונף. אבל בכל זאת ראינו שהטיפול כן העניק לה את האפשרות ללמוד על העבר של המשפחה שלה והרקע היהודי. אז למרות שהיא ככה דחתה את ההסברים התיאורטיים שלו, היא העריכה את זה שהוא לא מגיב בגישה שלילית לחלוטין לאהבה שלה, לברונית. אז שוב, כרופא יהודי הוא מוכן לקבל אותה כהומוסקסואלית וכיהודייה מנוצרת בעצם, שונה, שוב אבל לא חולה, וזה אולי מה שהוביל אותה לתאר אותו כלא סימפתטי, הוא לא היה בלתי סימפתטי, זה הציטוט. בואו נספר קצת מה קורה איתה אחרי הטיפול. אחרי הטיפול היא ככה ממשיכה להיאבק בזהות המינית שלה, היום היינו קוראים לזה ככה, למרות שפרויד לא משתמש בזהות, נכון? זה בחירה, זה גם מעניין. אז היא ממשיכה ככה להיאבק במיניות שלה, לאורך כל החיים שלה, היא נאלצה להתחתן ולהתגרש מגבר שהיא לא אהבה, והיא המשיכה להיות אישה שאוהבת נשים. זה תמיד היה גם בחירה מורכבת עבורה, היא לרוב לא הצליחה לקיים זוגיות מלאה, היא יותר העדיפה לפנטז על נשים בלהט מרחוק מאשר לחיות איתן, העדיפה לחיות עם הכלב שלה, למשל. וגם היהדות שלה נותרה מסוכסכת עבורה, אבל עם זאת הסיפור חיים שלה בסופו של דבר כן ככה מייצג באופן חלקי לפחות מה שקרה ליהודים אחרים באירופה באמצע המאה ה-20, עם הפלישה של הנאצים לאוסטריה, היא הופכת בסופו של דבר לפליטה וניצולת שואה, היא נאלצה לנוס מווינה, היא שורדת כי מי שהתחתנה איתו היה, מזלה בהקשר זה, קצין נאצי. היה מעורב במערך הבירוקרטי הנאצי, למרות שהנישואים שלה מבוטלים כיהודייה, היא מצליחה להישאר בחיים עד 1940, היא כזו גם קלולס, היא לא מבינה את גודל הסכנה, והיא בסוף אבל נסה מווינה למוסקבה, היא לוקחת את הרכבת הטרנס-סיבירית במשך 5 חודשים, all the way to יפן, חוצת האוקיינוס לצפון אמריקה, ובסופו של דבר מבלה את המלחמה בהוואנה, קובה, כמו עוד יהודים. בואו נגיד גם משהו על המערכת יחסים שלה עם ליוני. בשנות ה-20 הן נשארות ידידות קרובות, ובאופן מעניין ב-1924 הברונית מסתבכת בשערורייה משפטית ובסקנדל תקשורתי, כי היא התחתנה גם, והבעל שלה, שהיה פקיד במשרד החקלאות האוסטרי, הבעל מספר למשטרה שהיא ניסתה להרעיל אותו, להרעיל את הקפה שלו, ואומר שהיא גם לסבית, שאמרנו שזה עבירה פלילית באוסטריה, והיא אפילו, כפי שאתם רואים פה, יש סיקור של העיתונות שלה ותמונה שלה במדים של בית הסוהר. היא מצליחה, השם שלה מנוקה, לא מצליחים להוכיח שהיא הרעילה אותו, לא ברור אם אולי כן, אולי לא, נשמע אולי כן, אבל לא צריכים להוכיח. ואחרי שהשם שלה נוקה, היא עוברת לברלין, והצלחתי לאתר ככה בעזרת עוזר המחקר שלי, דין טפלינסקי, שנזכיר את שמו, שמומחה בהיסטוריה גנאולוגית יהודית, הצלחנו לאתר את
ספר טלפונים בברלין, אז אתם רואים את המספר שלהם בא לכם להתקשר. אז היא עוברת לברלין. שגרטל נמלטה מאוסטריה הכבושה בידי הנאצים, אמרנו היא קצת קלולס, היא לא מבינה שכדאי להסתלק כמה שיותר מהר, אז היא בוחרת לעצור בברלין, והיא תכף להגיד שלום ליוני לפני שעוזבים. אז היא נפגשת איתה בברלין, מתאחדת איתה אחרי 16 שנה בעצם, ואז שתי אנשים סוף סוף עשו אהבה, פעם ראשונה ואחרונה. 9 שנים אחרי המלחמה, נכון, היא בילתה אותה בהוואנה, גרטל חוזרת לווינה, היא מתקשה למצוא עבודה, היא גרה בכל מיני חדרים שכורים, היא מתקשה להסתגל לחברה האוסטרית של הפוסט-וור, של אחרי המלחמה, מכיוון שהיא והמשפחה שלה הפכו דיקלסה, רוששים, מנודים. בכל זאת יש לה חברים וחברות שעוזרים לה, ומתוך הרפתקה בהכרח וגם תושייה, היא מטיילת בעולם, היא מצליחה לעבוד כאומנת וכעוזרת, היא נודדת בעולם מתאילנד וברזיל, סקרסדייל, ניו יורק, ספרד, היא הופכת גם לציירת, אז תמונות מהתקופה הזאת, כן אמרנו, תמיד סטייליש. זה המשפחה אחרי המלחמה בספרד, האימא ושני האחים, וזאת היא, זאת גרטל. האח פול הוא היה מנצח בתזמורת בפלורידה, והיה גם שמועות שהוא אולי בן של פרנס יוסף, אולי, שמועות עליו, אבל לא ידוע אם זה נכון. בן איך אומרים? ממזר, נקרא לזה. מה? מה המילה? מחוץ לנישואים, זה המילה. בסופו של דבר, אז אמרנו, גרטל חוזרת לווינה, שוב בעזרת חברים, היא מוצאת מעון לקשישים לטעמה, היא גם מצליחה לקבל סכום קטן מממשלת אוסטריה כפיצויים, צריכתי לראות את התיק פיצויים שלה משנות ה-70, היא מקבלת פיצויים רק בשנות ה-70 כשורדת שואה, והיא בשנות ה-90 לחייה שוב נהנית מחיי העיר, היא אפילו מבקרת בבר ללסביות בגיל 96, never too late, והיא עדיין זכרה את פרויד בתערובת של זעם ובוז, והיא נהנתה מהעובדה שהיא עשתה לו חיים קשים, היא חיה עד גיל 99. התמונה האחרונה שלה עם הדוג פצי בסנטרל פארק. זהו, אני מוכנה לשאלות שלכם, תודה רבה.